le Mahamar, c'est Mahamar Dibur Amatril Baruch Agomel Tafshin Mem Gimel. C'est un Mahamar que le Rabbi il a dit l'Irvod Yud Kislev. Yud Kislev qui avait il y a 2 jours à Shichur Shel Admor Emtsaï Mibet Assoar, la libération du Admor Emtsaï de la prison. Anachnu yodim sheyesh arba brachot, arba mikrim she'anachnu omrim et birkat hagomel. Il y a 4 raisons pourquoi on dit la bénédiction du Gomel. Ve'anachnu nilmad bezrat Hashem ala inyan hazeh maza abracha azoti shekulam tamid shualim. Cette bracha que tout le monde pose chaque fois la question. Ouais, je peux faire Gomel. אני יכול לעשות גומל, אומרים גומל, on dit גומל, on dit pas גומל dans ce מקרה-là. אז נלמד קצת את זה בעמקות, on va étudier ça un petit peu plus dans la profondeur. ברוך הגומל לחייבים טובות, שגמלני טוב. Ouais, les Sfaradim ils disent Kol Tuv. Le Admour Hazaken, il écrit directement chez Gemalani Tov. Ok? ומבאר בזה כבוד קדושת מורי וחמי אדמו"ר בהקדים עניין ירידת הנשמה למטה, שהיא ירידה גדולה ועצומה במאוד מאוד מאיגרה רמה לברע עמיקתא. נראה לי שאפשר להגיד, on peut dire, שהירידה הכי גדולה שיכול להיות בעולם, la plus grande descente qu'il peut avoir dans le monde, זה הירידה של הנשמה בתוך גוף. C'est la descente d'une neshama dans un corps. C'est les 2 choses les plus contradictoires qu'il puisse y avoir. Aneshama rotsa ruchaniut, elle veut du spirituel. Ve'aguf rotsa rak gashmut, ma shemanien ota ze olam hazeh, c'est ce monde-là, c'est le matériel, c'est la matière, c'est tout ça. Az lechaber otam beyachad aya amur liot pitzutz. Normalement, les mettre ensemble, ça aurait dû faire une explosion. Bigazé katuv al kochacha atachai. Tu vis en réalité malgré toi. Mazal kochacha tachai, she'im le rega Hashem lo monea ma neshama latzet. Si Dieu, il n'empêche pas la neshama de sortir, c'est automatique. Il lo yachol aliot. Elle peut pas être dans le corps. Elle supporte pas ça. Asbot beofen automatique. Rotsa larzor. Elle veut toujours revenir. La kadosh baruch hu gorem shei tishaer lemata, qu'elle reste en bas. Umevaer be'emshech ha'ma'amar la neshama biota lemala. היא חלק אלוקה ממעל ממש, והיא נמצאת בעולם אלוקות, כמו שכתוב, חי השם אלוקי ישראל, אשר עמדתי לפניו, והשגתם גדולה מאוד. l'aneshama là-haut, elle comprend beaucoup de choses. הנשמה למעלה מבינה המון דברים. הגוף הוא טיפש, le corps il est bête en soi. Le corps il cherche toujours des choses très la bassesse de ce monde, des choses bas de ce monde. Cette partie qui est divine, qui est spirituelle, elle tangente d'essayer d'aller chercher un peu plus loin. הרוחניות היא גורמת להעמיק את הדברים, לחפש מאחורי הקלעים מה קורה, נכון? קורה לך משהו, il t'arrive quelque chose, אתה יכול לקחת את זה באופן מאוד שטחי, tu peux prendre ça d'une manière très terre à terre. קרה לי ככה כי il m'est arrivé telle chose aujourd'hui parce que ותמיד להסביר את עצמך במה שקורה avec ce qui se passe. אבל אם אתה לא נותן לזה עמקות, tu donnes pas de la profondeur, tu sais pas de chercher ce qui se passe derrière, ומי מחפש מאחורי הקלעים? הנשמה. La neshama, elle cherche ce qui se passe derrière, la profondeur, pourquoi il est où Dieu dans cette histoire. Et fois qu'Akadosh Baruch Hu בתוך הסיפור הזה, בתוך מה שקורה לי, dans ce qui est en train de se passer à ce moment-là, אם אין לך הנשמה, הגוף פשוט, חושב פשוט. Le corps, tout simplement, il pense très simplé, l'homme מעניין אותו כלום. Il n'y a rien qui l'intéresse, רק תביא לו. זה האינטרס הכי גדול שלו, זה הדברים שלו. Le plus grand intérêt qu'il a, c'est les choses qui sont pour lui. Manger, dormir, boire, kiffer, ליהנות מהחיים, זה מה שמעניין אותו. חוץ מזה, נייט, אוקיי? דהרי שהגם שהשגת המלאכים שלמעלה גדולה מדעת הגלגלים, אתם יודעים, יש גלגלים, il y a les astres. Les astres, elles ont un דעת. הגלגלים יש להם דעת. Elles ont le soleil, la lune. Pour ça qu'on prie à Nachnosim Brachot. Vous avez vu le Perek Shira, toute la création du monde. Kol Abriya Sholalam, Mehalel et Akadosh Baruch Hu, elle bénit Dieu. Kol Teilim, tous les Teilim, ça parle de quoi? Comme le soleil qui se lève, roulé, qui te loue et qui se prosterne devant toi. Ve'Hashemesh mishtachavelecha, ve'zemaz mishtachavelecha. C'est de quoi il se prosterne à toi. C'est qu'il vient shegam Hashemesh ersheu yodea et boro. Le soleil, il connaît son créateur. Même
Même les animaux, je crois qu'ils connaissent leur créateur. Gam Achayot, Niralem Mekirim et Boram. La moitié à Roche, Badama, la tête elle est vers le sol. Aval. Raka Ben Adam, il y a juste l'homme, chez Arol, qui peut en réalité aller à l'encontre. La Lechet Neged. Chayalo Lechet Neged Afechad. Un animal, il va contre personne. Ou Chayim instinct. Il vit avec son instinct. Et je instinct. Ou Chayim Zeh. Il a un instinct, il vit, ou rote les chol, ou rote les trophs, il veut manger, il veut attaquer, il veut rouler. Il vit avec ça. Aval bechol zot, ou lo lech neged Hashem. Un animal, il va pas contre Dieu. רק הבן אדם יכול. אז הגלגלים וכל שכן, וקל וחומר, הצגת הנשמות שגדולה מהשגת המלאכים, כמאמר מחשבתם של ישראל קדמה לכל דבר. למעלה מהגלגלים, au-dessus des astres, il y a les anges. המלאכים גם יש להם דעת רחבה, ils ont une grande perception des choses. והנשמות מעל כולם. Et les neshamot, elles sont encore au-dessus des anges. אז תחשבו, אם הנשמות הם למעלה המלאכים, si les neshamot, elles sont au-dessus des anges, למה שהנשמה תרצה לרדת פה? Pourquoi la Neshama voudrait descendre ici-bas? Les Malaim Mevina Kol, pour Mevina Kloum. L'homme Mevina Kloum. En haut, elle comprend tout, ici, elle ne comprend plus rien. Et l'homme Mevina Minegedmi, elle ne comprend plus qui est contre qui. הכוונה זה לשון קדמה, היא לשון לא רק קדימה בזמן, שהרי המדובר היא לפני בריאת הזמן, אלא הכוונה לקדימה במעלה. אוקיי. קדמה לעולם. מה זה הנשמות, הם היו לפני הכל, ils étaient avant tout, pas seulement בזמן, et גם במעלה, pas seulement dans le temps, aussi à leur niveau. ואם כן מובן שהשגת ידיעת הנשמות גדולה שלו בערך מהשגת ידיעת המלאכים, ובפרט על פי מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שהנשמות חקוקות מתחת כיסא הכבוד. Donc les neshamot, elles sont ancrées dans le kisei hakavod. מה זה חקוקות בכיסא הכבוד? נו, מי יכול להגיד לי, ולמעלה מזה, הם נמשכו ממחשבתו, יתברך כביכול, כמו הבן הנמשך ממוח האב, וכמו שכתוב, ויפח ואבם נשמת חיים דמן דנפח מתוכן הפך. מה אומר הרב? Qu'est-ce qu'il dit le Rebbe? לא רק שהם בכיסא הכבוד, ils sont dans la chaise divine, dans la chaise céleste, ouais, ce qui s'appelle le kisei hakavod, le trône, ouais. הם למעלה מזה. הם מושרשות בקדוש ברוך הוא, ils sont dans Dieu. Les Neshamot, elles sont dans Dieu, elles bétor Hashem. C'est parti de Dieu. Ben, c'est où? La Machitirtel et Agia Lepo. Pourquoi elle voudrait arriver ici? Tachles. יש לה משהו לחפש. ומשם ירדה נשמה למטה בירידה גדולה ועצומה, וכנראה שבפשטות שכאשר הנשמה יורדת למטה ומתלבשת בגוף. הרי מיד שנולד אין התינוק שייך כלל לעניין של הבנה והשגה. regardez comment c'est fou. זה משוגע. הנשמה זה un strum, זה un monstre, זה משהו עצום. בהבנה והשגה, dans la compréhension des choses. אתה מוריד אותה בתוך גוף של תינוק, tu l'as fait descendre dans un corps de bébé, והתינוק לא מבין כלום. Le bébé comprend rien. La Neshama, c'est une compréhension éternelle, spirituelle, énorme. C'est d'avoir atzum bimiuchad. Vata machnis ota les gouffes shelo mevin klum. Tinok. Tu la rentres dans un corps qui comprend rien. C'est comme si tu mets un processeur dans un ordinateur qui n'a pas la capacité de prendre le processeur. C'est comme si tu מכניס עכשיו איזה, אתה מכניס תוכנות בתוך מחשב, שבכלל המחשב לא יכול לקבל את זה, qui peut pas recevoir ça. הרי מיד שנולד אל התינוק שייך כלל להבנה והשגה, וגם אחר כך יש עליה בסדר והדרגה, כשהתינוק מתחיל לדבר אביו ולמלמדו, תורה ציווה, הוציאו אותם נקודות, ואחר כך בין 5 שנים למקרא, בין 10 למשנה, בין 15 לגמרא, ועד שמגיע לי בין 40 לבינה, עד גיל 40, מגיל קטן עד גיל 40, où l'eau y a les dargat bina. Jusqu'à l'âge de 40 ans, il n'est pas rentré dans ce qui s'appelle la vraie compréhension, la perception. Mazé bina, ouais, c'est comme on a dit, le discernement. Tarchez-vous. Neshama nichneset betor gouf, elle rentre dans un corps. Chez Yoda, Tchad Gil 40 jusqu'à 40 ans, Macha gouf olech lavin, ce que le corps va comprendre, zerachok b'macha neshama mevina. C'est très loin de ce que la Neshama peut comprendre. Regardez, עכשיו אתם מבינים למה כתוב שאתה בשיעור לא מבין כלום, t'es dans un shiur, tu comprends rien, הנשמה מבינה. On dit toujours, la Neshama elle comprend. כי באמת זה ככה.
אז ואפילו לאחר העלייה שבסדר והדרגה, הרי ההשגת הנשמה ביותר למטה היא שלא כערך לגבי השגתה באותה ולמעלה. ועל הירידה הגדולה הזאת נשאלת השאלה עצומה, למה השם עשה כך? שירידת הנשמה תהיה גדולה כל כך. הרב מה אומר פה, qu'est-ce qu'il est en train de dire? גם אם הגוף יגיע להבנה והשגה גדולה, même si le corps arrive à un niveau exceptionnel de compréhension, זה עוד רחוק שנות אור, c'est à des années-lumière, ממה שהנשמה יכולה להבין. De ce que la neshama peut comprendre, bli gouf, sans un corps. אז למה השם עשה את זה? Il faut qu'on comprenne que le corps. Hein? Le corps. La neshama, elle aide au corps à comprendre, ouais. Mais encore de ça, tu sais, c'est comme, c'est comme quelqu'un qui apprend à quelqu'un, et j'en suis sûr qu'elle a envie de lui dire, t'es hamar, t'es bête, נראה לי הנשמה מתווכחת והגוף, חמור, מה, אתה לא מבין, מה, אתה לא זה, tu comprends pas, encore, je t'ai dit, encore t'as fait la même erreur, עוד הפעם עשית אותה טעות, מה, אתה לא מבין כלום, tu comprends rien. אז השאלה, למה השם באמת עשה את זה? Pourquoi Dieu il avait besoin de faire descendre une neshama בתוך גוף? למה השם צריך באמת להוריד נשמה בתוך גוף? כן? Si tu veux faire juste un monde pour jouer, אם אתה רוצה לעשות עולם לשחק, אז למה אתה מוריד חלק מעצמך שם? Pourquoi tu fais descendre une partie de toi dedans? Fais un monde, כביכול sans toi, כביכול בלי ידיך, בלי להשקיע, sans investir une partie de toi, חלק ממך ממש. אתה לוקח חלק ממך למקום כזה ירוד, tu prends une partie de toi dans un endroit comme ça aussi bas, והעניין הוא שירידה היא צורך עלייה, היינו שבשביל שהנשמה תגיע בעלייתה למקום נעלה יותר ממקום שממנו ירדה, שהרי אם על ידי ירידתה תגיע רק למקום שממנו ירדה, אם כן לא נוסף לדבר על ידי ירידה, הרי זה על ידי ירידתה למטה. Là, qu'est-ce qu'il est en train de dire le rabbi? אם הנשמה חוזרת רק למקום שלה, si la neshama reviendrait que à sa place, à son endroit où elle était initialement, אז השם באמת לא צריך להוריד את הנשמה שלנו למטה. Dieu, il n'a vraiment pas besoin de faire descendre notre neshama en bas. D'accord? זה רק אומר שכשהנשמה יורדת, quand la neshama elle descend, יש תכלית, il y a un but שהיא תעלה למעלה יותר גבוה ממה שלפני שירדה. Qu'elle monte là-haut à un niveau plus haut que quand elle est descendue. גם אם היהודי לא בהכרח עמד בתכלית. גם אם הוא לא בהכרח היהודי עשה כל התקופה, כל השנים שלו בעצם את התכלית. אז הוא חוזר. הוא חוזר אבל יותר גבוה? הוא חוזר יותר גבוה למרות לא, הוא חוזר לפה. שהוא פעם יחזור. Il a dit même si une neshama elle a rien eu le temps de faire, elle a pas pu faire ce qu'elle devait faire, elle a pas fait sa mission, vas-y חוזרת. Un autre round, game over. Maintenant là, allez, tu recommences, hein? Les anges vont aller plus haut, mais qu'est-ce qui est plus haut que Dieu? Il n'y a pas de... C'est une partie de Dieu, c'est Dieu. Ok. Viens voir de où elle est descendue déjà. ובפרט על פי מה שגילה בעל שם טוב בתורתו, ידוע שהקדוש ברוך הוא מהווה את העולם בכל רגע ורגע מהאין והאפס המוחלט ממש כבפעם הראשונה, כמו שכתוב במחדש בטורו בכל יום תן מעשה בראשית, ובכל יום לאו דווקא אלא בכל עת ובכל רגע, מה שקורה כל שנייה, tout ce qui se passe à chaque seconde dans ce monde-là, c'est בדיוק כמו היום הראשון במעשה בראשית, le jour où Dieu il a créé le monde, מחדש בטורו בכל יום, תמיד מעשה בראשית. זה לא רק החידוש של הבעל שם טוב, זה pas seulement chaque jour, זה כל רגע, chaque instant, אנחנו חיים בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. À chaque seconde, c'est un nouveau monde. À chaque seconde, Dieu refait le monde comme un בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. C'est pour ça qu'il n'y a rien de perdu. שום דבר לא נאבד. אין ייאוש בעולם, il n'y a pas de ייאוש, כל הפתגמים האלה אין ייאוש בעולם כלל, זה בא מזה, ça vient de là, שכל רגע זה עולם חדש. Chaque instant, tu peux, זה בגלל זה אתה יכול לעשות תשובה. Pour ça, tu peux faire תשובה. אתה כל רגע נולד מחדש. Chaque seconde, tu nais à nouveau. Dans la tête. אנשים תמיד, זה הבעיה של הנוסטלגיה. La nostalgie, les gens ils vivent dans la nostalgie, אנשים חיים בתוך le passé qui les rattrape, העבר שתמיד חוזר להם ככה ותמיד מושך אותם אחורה, כי les prend vers l'arrière, comme un boulet, כן? כמו משקולת שלא נותן להם להתקדם, זה כי אתה לא מבין שהשם מחדש בטובו בכל יום תן מעשה בראשית, הקדוש ברוך הוא ירופא le monde à chaque instant.
אז אתה רק מתקדם, juste avance, pas tu recules. אז אומר, בכל זאת רצה הקדוש ברוך הוא שהעולם הזה יגיע באופן שאין תחתון למטה ממנו, שלכן ישנם כמה וכמה קשיים ומניעות ועיכובים בעבודת השם, בעבודת האדם. מה אומר? אבל השם רצה, il a voulu, שדווקא פה בעולם הכי תחתון, dans le monde le plus bas, הנשמות ירדו, les נשמות vont descendre, ויהיה מניעות ועיכובים. Qu'il y ait maintenant des empêchements, des embuscades, ouais, des pièges pour pas avancer comme tu voudrais avancer. Davka ba'olam hazeh yesh miniyot ve'ikuvim, des choses qui t'empêchent de pouvoir faire ta mission comme il faut. ועל ידי שאדם אינו מתחשב בכל הקשיים ובכל המיניות והעיכובים ומתייגע בעבודתו למעלות שלוחתו בעולם, אני נבראתי לשמש את קוני ועובד עבודתו בעמל ויגיע כמו שכתוב אדם לעמל יולד. Quand tu comprends qu'un homme est né pour travailler, אדם נולד בשביל לעבוד, אדם נולד בשביל להזיע, il est né pour transpirer, pour faire des efforts, ולא מתחשב במיניות ועיכובים, et il fait pas quart aux obstacles de la vie. הוא רק צריך להגיע à la destination, הוא רק צריך להגיע למקום חפצו, אז שום דבר לא יכול לעצור אותו. Il n'y a rien qui peut l'arrêter. Il y en a qui disent ça, il y en a qui disent ça dans un autre proverbe, il n'y a rien qui peut se tenir devant la volonté, comme ça on dit. En davar omed bifnei haratzon. Il n'y a rien qui se tient devant la volonté. מה זה אין דבר עומד בפני הרצון? זה בדיוק מה שאומר, אם אתה לא מתחשב במיניות ועיכובים ואתה רק מתקדם, juste avance, tu fais pas attention aux obstacles, לכתחילה הריבר, אבל, צריך לעבוד, il faut travailler, il faut avancer, il faut y aller, צריך ללכת. אם אתה אומר, יאללה, זה יקרה, אני מחכה שזה יקרה, j'attends que ça va se passer, אתה לא, זה לא יקרה. ça se passera sûrement pas, ok? על ידי זה בא לעליית גדולה ביותר, כי יתרון האורה בה מתגלה מתוך החושר דווקא ויתרון החוכמה מתוך הסכלות של עולם הזה הגשמי והחומרי שנקרא ברע המקטע, וכמאמר לפונצר הגרע. par rapport à l'effort, on te paye, לפי כמה אתה משתדל, לפי כמה אתה מתאמץ, ככה אתה מקבל שכר, c'est comme ça que tu reçois ton salaire. נכון, כשאתה רואה עכשיו מוביל, tu vois quelqu'un qui fait un déménagement, נכון? אתה רואה, נותן לו, סגרת איתו 2,000 שקל, אתה דונné 2,000 שקל, אבל אתה רואה שהתאמץ. Il a fait des efforts, ובסוף המעלית לא עבדה, l'ascenseur il a pas marché, ou il a col baregel, il a tout monté à pied, וכולי, מה אתה עושה? Qu'est-ce que tu fais? Un pourboire. Tu fais un pourboire. T'aimes les pourboires? Non, moi je suis pas dans un métier où il y a des pourboires. Ils essaient de me gratter mon pourboire sans arrêt. Ok? Aval ma, לענייננו, si tu vois un type qui fait un effort supplémentaire à ce que tu avais fermé avec lui, אתה רואה בן אדם שעושה מאמץ יתר על מה שסגרת איתו, מה בא לך לעשות באופן אוטומטי, d'une manière normale? כמובן אנחנו לא מדברים על בן אדם שאין לו, quelqu'un qui n'a pas, נגיד יש לך כסף, t'as de l'argent, אתה רואה את הבן אדם שלו, אוטומטית אתה מוציא לו עוד שטר, t'es obligé de lui sortir encore un billet, על מה? על המאמץ, sur l'effort, ואם אתה עושה עכשיו את היחס. Si tu fais maintenant le rapport, נכון? יכול להיות שהיחס, מה שנתת לו הרבה יותר מהיחס הכללי. C'est possible que ce que tu lui as donné, c'est plus que ce que ça vaut par rapport à tout le paquet qu'il t'a donné. נגיד הוא לקח 2,000 שקל בשביל 5 שעות של עבודה, il t'a demandé 2,000 שקל pour 5 heures de travail, מה כמה זה יוצא? 400 שקל, כן? 400 שקל de l'heure. בערך, à peu près. ופתאום הוא עשה מעמד של עוד רבע שעה, של עוד 10 דקות, il a fait un effort de 10 minutes en plus, ça lui a pris 15 minutes en plus. אתה נותן לו כבר 200 שקל, 200 שקל. על רבע שעה, אבל על שעה אתה משלם לו 400. Sur une heure, tu lui payes 400. פתאום ברבע שעה אתה נותן לו עוד 200, tu lui donnes 200. כי על מאמץ מגיע לך. Sur un effort, tu mérites encore plus un salaire. Sur quelque chose de plus qui n'était pas en réalité de base, וזה בדיוק הנשמה. הנשמה הייתה לה טוב, היה לה טוב, elle était au top. Ouais, sans tromper, elle bronzait, היא הייתה ככה משתזפת, ככה עם מיטה, ככה שיזוף, עם הקדוש ברוך הוא, avec Dieu, עם האור, avec la lumière de Dieu, פתאום היא יורדת בתוך העולם, והיא מתחילה להזיע. Elle descend dans le monde et là elle commence à transpirer. ואם אנחנו לוקחים את הנשמה שהיא אין סוף, שהיא לא מוגבלת, une נשמה qui n'est pas limitée, אז בזמן, elle est éternelle, היא לעולם ועד, היא תמידית, היא נצחית,
Azal Shivim Shana Shmonim Shana, sur 70 ans, 80 ans où elle vient servir Dieu sur terre, Alze Magia la package, bonus. Sur ça, il lui revient un vrai salaire. Puisqu'elle est éternelle, donc les 80 ans, c'est rien à la base pour elle. Ashmonim Shana Shana Neshama Po, Zeklum Leumat, Anitzriut Shana Neshama. C'est sur ça qu'elle va recevoir tout son effort, tout son salaire, tout son travail. Même si elle est revenue plusieurs fois sur terre, c'est encore rien par rapport à l'éternité. אז פה אנחנו מבינים דבר מאוד עצום, שהקדוש ברוך הוא רוצה שגם לא תתחשב במיניות ועיכובים, que tu fasses pas quart aux empêchements de la vie, aux obstacles de la vie, אבל גם שתדע יחד עם זאת, avec ça, שכל הרצון של השם זה לראות את האדם לעמל יולד, toute la volonté de Dieu c'est de voir un homme qui travaille, וכמו שראינו בפרשה שכשיעקב ביקש לשבת בשלווה, quand Yaakov il a demandé à être en paix, il a dit ah, ishtabach shemo. Il a dit bah עד שהתפטרתי מעשיו, jusqu'à que je me suis débarrassé d'עשיו, לקח לי המון שנים. תחשבו, כשיש מישהו שרוצה לעשות לך רע, quand quelqu'un il veut te faire du mal, יום אחד, כל כולך, une journée, il y a quelqu'un qui t'en veut, qui veut te faire du mal, t'es pas bien toute la journée. אז תחשבו שיעקב, ככה, כמעט 30 שנה, presque 30 ans, יותר אפילו, même plus, בין הזמן שהוא היה אצל לבן, le temps qu'il était chez לבן, בין הזמן שהוא היה אצל שם ועבר, il était à לישיבה, בין הזמן שהוא לקח לו את הברכות, il lui a pris les brakot, זה המון שנים, des années, שבתוך תוכו, à l'intérieur de lui, יודע שהוא יכול להיפגש עם עשיו, il peut rencontrer עשיו. Nous, quand on a un problème avec quelqu'un, un mois, on n'est pas bien. On a juste envie que le Bet Mishpat y passe. רק רוצים שהבית משפט יעבור וכבר, יאללה, להשתחרר, se libérer. ככה הוא שנים, 30, 36 שנים, 30 ans, 36 ans, il est comme ça avec עשיו. אז אחר כך הוא מביא 12 משפחה לתפארת, il se marie, il a des enfants, הוא עובד קשה, il travaille dur. מגיע שלב, הוא אומר, זהו. ביקש לשבת בשלווה, il a demandé à être tranquille. Miyad kaftsar alav ruzo shel Yosef. Tout de suite, l'histoire de Yosef a jailli. Hachem אומר, מה, אתה רוצה לנוח בעולם הזה? Tu veux te reposer dans ce monde-là? On dit à qui repose en paix? Repose en paix. À celui qui est parti. Les miché niftar, אומרים לו, על משכבו יהיה שלום. תנוח בשלום, כן? שינוחו בשלום. אבל על מי שחי, celui qui vit, לא יכול לבקש לשבת בשלווה, הוא לא יכול להגיד, זהו, ça y est, ça fait, comme ils disaient Marocains, ouais, ça fait, c'est bon, allez, c'est bon, מספיק, עכשיו אני נח, maintenant je me repose. השם אומר לך לא, הנשמה הגיעה לעבוד, elle est arrivée pour travailler, בגלל זה הרב אומר, אין פנסיה, il n'y a pas de retraite, un juif il ne sort pas en retraite. Yehudi לא יוצא לפנסיה, אין פנסיה אצל יהודי, il n'y a pas de retraite chez un juif, il doit toujours bosser. מה זה לעבוד? זה לא רק לעבוד בעבודה, c'est pas seulement travailler dans un travail, trouver une occupation. למצוא משהו להתעסק. אתה לא יכול להגיד, זהו, אני עכשיו, זהו, יצאתי לפנסיה, זה בדיוק כשאתה יוצא לפנסיה, c'est au moment où tu vas sortir en פנסיה, שפתאום אתה תראה שכל התכנונים שעשית לפני הפנסיה, que tous les programmes que tu as fait avant la פנסיה, toute la retraite, ça marche pas zéro. פתאום אתה צריך לטפל בנכד, לפתית enfant, ופתאום אתה צריך לטפל, והבן שלך אומר, וואי, הילדה חולה, תוציא מהגן, לפתית אלה מלד, sors là du גן, s'il te plaît, garde-la, וכולי, וכל מה שתכננת, tout ce que tu as prévu, après ils te disent les grands-parents, טוב, רצינו לצאת לחוץ לארץ לחופשה, on voulait aller se faire un petit voyage en חוץ לארץ, אבל בגלל הנכדים, à cause des petits-enfants, à cause de ça, à cause de ביטוח לאומי, à cause de משרד הפנים, à cause de משרד זה, à cause de מאוחדת, à cause de כללית, à cause de... בסוף כל התכנונים זה. Tous les programmes ils sont tombés. Allô. ועלייה מתחילה מיד משנולד האדם לבחילת בא זה על ידי עזרת הזולת המחנך או המדריך או אביו ואמו המחנכים והמדריכים ואחר כך על ידי רבו המלמדו תורה. אז הילד גודל, l'enfant il grandit. Ouais. בהתחלה כמו שאמרנו אין לו שכל, il a rien. Mais il a une neshama avec un sechel comme ça. יש לו neshama עם sechel מאוד גדול. בגוף שלא מבין כלום, dans un corps qui comprend rien, ואז הוא גודל. Il grandit.
עד שיש לו הורים שמלמדים אותו, des parents qui lui enseignent, ואז רבנים, des רב qui lui apprennent, ואחר כך הוא בא למצב שהוא מלמד ומחנך את עצמו והולך מחיל לחיל. יש את השלב שהוא מחונך, il y a la période où il est éduqué, en mode éducation, il y a la période où il s'éduque lui-même. יש כבר את התקופה שהוא מחנך את עצמו. וזוהי סיבת העלייה הגדולה שבאה עליה משום שעבודתו באה על ידי עמל ויגיעה. מתי הוא גודל הכי הרבה? C'est quand il grandit le plus, c'est כשהוא מתחיל לחנך את עצמו, c'est quand il commence à s'éduquer lui-même. כל עוד הוא מקבל חינוך מהמורים ומהרבנים, tant qu'il reçoit le חינוך de ses parents et de ses professeurs et de ses enseignants et de son רב, אז הוא במצב של מקבל. אחר כך quand il a tous les מושגים והוא מחנך את עצמו, maintenant il va se retrouver dans des situations dans la vie, ou עכשיו הוא מוצא את עצמו במצבים בחיים, עכשיו הוא צריך לעבוד עם עצמו, il doit travailler avec lui-même, שם הוא גודל. C'est là qu'il grandit réellement. שם הוא משיג דברים. כי כל עוד זה ההורים אומרים, donc c'est les parents qui disent, אז הוא במצב של ביטול, זה מצוין. אבל המצב של לגדול, העלייה גדולה, זה דווקא כשהוא זהו בא. הוא מתחיל. והנה בזה ישנם בכללות דלת אופנים שמונים ומעלימים ומסתירים. או, עכשיו זה יפה. ואני אגיד, אוקיי, ça c'est super, l'aneshama elle doit avancer. הנשמה צריכה להתקדם, אבל יש 4 דברים שמונעים מהאדם להתקדם בחיים. Il y a 4 choses qui empêchent un homme d'avancer dans sa vie. או על כל פנים מבלבלים. לפעמים לא מונעים, des fois ils empêchent pas d'avancer, אבל מבלבלים. Ça te perturbe la tête. Milo Meboulbal, qui n'est pas embrouillé, ouais? Balbeli, auto. Et הנשמה מלהשיג את התכלית בריאתה, אני נבראתי לשמש את קוני, והם דלת העניינים שמברכים עליהם ברכת הגומל. מה מונע בן אדם? 4 דברים שעושים גומל עליו. Les 4 choses pourquoi on fait le גומל, זה 4 דברים שבחיים יכולים למנוע ממך להתקדם. C'est les 4 choses qui peuvent t'empêcher d'avancer dans la vie. C'est les 4 éléments ומניעות ועיכובים והסתרים שחי בן אדם כמה il peut vivre. Oh. מה הראשון? קודם כל, regardez, בלי להסתכל, מה 4? C'est quoi les 4? Traverser la mer. Traverser la mer, ou le désert, ouais. Un danger, éviter un danger, un accident. Non. prison. Prison. רופא שנתרפא. כן, רופא. חולה שנתרפא. יורדי הים. בכלא. La prison. אוקיי? חולה שנתרפא הוא מה שהאדם צריך כדי למלא תפקידו, להיות לו לב יהודי בריא ומוח יהודי בריא, ולפעמים אפשר להיות לו שיהיה עניין של חולי, ולזה צריך להיות עניין היגיע ושיעשה את כל התלוי בו שהקדוש ברוך הוא יעזרו, ונעשה חולה שנתרפא שחוזר לבוריו. C'est quoi quelqu'un qui est malade, לא חולה רק, חולה זה לברכה, חולה malade c'est pour la bénédiction, הוא הולך, הוא חוזר לבית הכנסת מהבית חולים, מהבית רפואה, להופיטל, אז הוא עושה ברכה, il fait la ברכה, ברוך הגומל לחיים טובות. אבל ברוחניות, spirituellement parlant, ça parle de quoi? צריך להיות בריא במה? בלב ובריא בראש. Il faut être en bonne santé dans la tête, il faut être en bonne santé dans le cœur. זה השם עוזר. C'est ça qui a Dieu, il aide. Et c'est ça quelque chose qui peut empêcher un homme d'avancer dans sa vie. הראש והלב שלו. Sa tête et son cœur, אם הם לא בריאים, s'ils sont pas en bonne santé, ils voient pas les choses נכון, הם לא רואים את הדברים נכונים, הם לא גם מבחינת המידות, dans les sentiments et dans les traits de caractère, ils sont pas comme il faut, אז זה ימנע ממנו להתקדם. Ça va l'empêcher de pouvoir avancer dans sa vie. כן, הוא יריב עם כולם, il va se disputer avec tout le monde, כן, הוא יגביל את עצמו, il va se limiter dans plein de choses, ou principe, pour un principe, il va foutre tout en l'air. זה הדברים, אם הראש לא בריא, si la tête n'est pas en bonne santé, והלב לא בריא גם, si le cœur n'est pas en bonne santé, אז הבן אדם נעצר. l'homme il s'arrête, il peut plus avancer. בגלל זה הרב אומר, שהנשמה, לעמל יולד, elle est née pour avancer, elle est née pour travailler, מה שיכול למנוע אותה, הדבר ראשון, la première chose c'est ça. Si la tête et le cœur ne sont pas comme il faut, אם הראש והלב לא כמו שצריך, לא מלאים בתורה, elle n'est pas remplie de Torah, אז רוב הסיכויים שאתה תעשה הרבה טעויות. C'est très possible que tu vas faire beaucoup d'erreurs qui vont te faire perdre un temps
phénoménal, abed zman atzum énergiot atzumim, des énergies extraordinaires, chez Acholta lasim bemkomat atovim, les mettre dans des bons endroits, tu les as mis dans des bêtises, vatamitaïef. Et tu te fatigues. Veksha taïef, atakmarlo, itkadem, tu n'avances plus. Nyanabet, deuxième chose. Ayotse mi bet asurim de bavodat adam ou de nektiv rasha martir et tzadik de yetzera martir ou mesavev et yetzeratov ועד שהיצרטוב יושב בבית האסורים. או מה אנחנו אומרים? שבעצם, אמנם כאשר יודע שביושבו בבית האסורים של השם הארץ ומלואה ומלוא כל הארץ כבודו, ולכן הוא תמיד בתקווה גדולה ביותר ועושה את כל התלוי בו כדי שיהיה ניכר שגם בבית האסורים נמצא שם כבודו של הקדוש ברוך הוא ועד שאני מלא. Le Yetzer Hara, il essaie de faire autre chose. Vous menacez la saute od davar. Moi, vous menacez la saute, vous menacez l'igrom lecha. Il essaie de t'engendrer quoi? Necha, ma chamard, mikodem, ce qu'on a dit juste avant, hein, pour le cœur et pour la tête, bijvil la roche et bijvil la lèvre, zarbe kashur ayom le machalot nefesh. C'est en rapport avec toutes les maladies mentales. Ouais. Chez Ayom, bador shelanu. Dans notre génération, je crois qu'il n'y a jamais eu autant de problèmes nafshi. Lo ya dor kaze im bayot nafshiot kaele. הם עשו סקר, ils ont fait un sondage, והם ראו שמאז הרשתות החברתיות, depuis les réseaux sociaux, il n'y a jamais eu autant de dépression dans le monde. לא היה כל כך הרבה אנשים בדיכאון מאז שהם הקימו את החברות החברתיות. כי הכל שקר, parce que tout est faux. כי אתה רואה כל היום אנשים שנהנים מהחיים. Tu vois des gens qui kiffent leur race, qui kiffent leur vie. Ils sont toute la journée en train de faire des belles photos. Ils m'ont tout le monde tient faute. Ah, אתה שואל את עצמך, למה רק לא לי? Pourquoi pas moi? Et donc tu déprimes. יכול להיות שהתמונה שהוא שם בפוסט היום, là, c'est possible que le post qu'il a fait aujourd'hui, c'est une photo qui a בכלל, elle a 8 ans. לפני 8 שנים הוא ראה תמונה, זה שם טק שהוא היה באילת, il était à אילת, הוא ראה שהוא היה יפה אז, qu'il était beau il y a 8 ans en arrière. Tac, on m'a allé ta tmouna, et kol mi shelo mekir et ben adam, et tous ceux qui connaissent pas la personne, רואים, ועוד תמונה, encore une photo, encore une photo, encore une photo, encore une photo. ואתה אומר, מה אני עושה כאן? Qu'est-ce que je fais ici? ואתה מסתכל על הבית שלך, je regarde ta maison, tu dis, טוב, אני בורח, je m'enfuis. T'es devenu fou. השתגעת. אז כל המחלות הנפשיות, הם באים מזה. Ça vient de là. אז אומר, מה זה הבית האסורים? C'est quoi le בית האסורים? מי יכול להגיד לי מה זה הבית האסורים? בית האסורים בעצם, tu t'emprisonnes. זה היצר הרע. היצר הרע, il te fait comme ça. Si je vous le fais en dégame, il te fait comme ça, il t'ouvre la porte, הוא פותח לך את הדלת. כן? מהקוע כנס, ואז סוגר לך את הדלת וסוגר. Il te ferme la porte, il dit, allez, maintenant, débrouille-toi. עכשיו, תסתדר. כן? הוא נכנס איתך לכלא, il rentre avec toi dans la prison, הוא אומר, allez, מוציאן, il ressort et il t'enferme. זה בדיוק מה שמנסה לעשות אותך היצר הרע כל היום. אז איך אני משתחרר מזה? comment je me libère de ça? כשאני יודע שגם בבית סוהר יש את הקדוש ברוך הוא. Quand je sais que même dans la prison, il y a Dieu, אז אני יוצא. Alors je ressors de la prison. Même quand le יצר הרע il m'a eu, גם כשהיצר הרע עבד עליי, סגר אותי, il m'a enfermé, אם אני יודע, si je sais qu'en réalité, בעצם, Hachem גם שם, il y a aussi Dieu là-bas, dans cette prison-là, אז אני יוצא, je sors. כמו הסיפור שסיפרנו, עם נועם אלימלך, עם הרב נועם אלימלך ורבי זושה מליז'ן, כשהם נכנסו לבית סוהר, ils sont rentrés dans la prison, ובכה אחד מהאחים, un des deux frères, il a pleuré, כי לא יכלו להתפלל, ils ne pouvaient pas prier, כי שמו שם הצועה באמצע, ils ont mis des crottes au milieu de la prison, des excréments, donc ils ne pouvaient pas prier, ils ne pouvaient pas étudier. אמר, גם השם שלח אותנו לבית סוהר, il nous a envoyés en prison. וגם לא נתן לנו אפשרות ללמוד תורה, il nous a pas donné la possibilité d'étudier la Torah. מה נעשה פה? Qu'est-ce qu'on va faire ici? Des heures entières à rien faire. שנים, ימים, חודשים, שעות, בלי לעשות כלום, בלי להתפלל, sans prier. ואז שהוא אמר לו, גם זה רצון השם. Il lui a dit, même ça, c'est la volonté de Dieu. גם זה סעיף בשולחן ערוך. Ça aussi, c'est une halakha du שולחן ערוך, שאי אפשר להתפלל בזמן שיש צועה באמצע. Tu ne peux pas prier quand il y a des excréments devant toi. אז אתה עכשיו לא מתפלל, tu pries pas, אבל אתה מקיים. שולחן ערוך.
mais tu es en train de respecter le Shulchan Aruch. Ah, tu as Ratzon Hashem, donc tu fais la volonté de Dieu. Vitrilou l'irkod. Ils ont commencé à danser. Et tout s'est libéré. Pourquoi? Ils se sont rappelés que même dans la prison, il y a Dieu. Gam babet soar yesh takadosh baruch hu. Gam kshata margish babet soar, même quand tu te sens emprisonné dans ta vie, rappelle-toi qu'il y a Dieu aussi là-bas. Chez Gam sham yesh takadosh baruch hu. V'az t'as babet soar. Tu sors de la prison. והנה הדרגה והעניין, הגימל ולפעמים גם כאשר האדם מתקן את הבית עניינים הנ"ל יש אצלו מצב של הולכים בים. Oh. Alors c'est possible que tu as trouvé la solution pour les deux premiers problèmes. Matzata et הפתרון לשתי בעיות הראשונות, אבל מה זה ללכת בים? C'est quoi ceux qui traversent la mer? דהיינו שראשו טרוד בענייני פרנסה שנמשלים למי הים ההולך וגועש. Il est fou de la parnassa. Il est fou dans la parnassa. D'Inyan et Parnasato, mais Balbelim, Mnuchat Agouf, Mnuchat Nefesh, ou Mamara Botenu Zachronam Levacha, comme tu as dit juste avant de rentrer dans le shiur. Tu as dit, waouh, il y a des journées qui nous rendent fous. Chez Yordayam, Endaatam Nachat, chez Alou le Yabasha, Velachen, Ose Kolatalou, Boshi Yeze, Bofen, Yordayam, chez Alou le Yabasha. Qu'est-ce qu'ils veulent chercher les marins? Anashim Shovdim Bayam, Emrotzim Rak, Larzor, la Haaretz. Ils veulent juste arriver au port. Il y a un moment, ils n'en peuvent plus. אז זה אומר בעצם שבן אדם הוא נמצא טרוד בתוך הפרנסה, יכול להיות שהוא לא בבית סוהר ספציפית כי il est pas en prison, יכול להיות שהוא בריא בשכל ובלב, il est en bonne santé dans sa tête et dans son cœur, אבל הוא כל כך מושקע בפרנסתו, il est tellement investi dans sa parnassa, שהוא מה? שהוא מבולבל, qu'il est embrouillé, אז עוד הפעם הוא לא יכול להתקדם, il peut plus avancer avec sa neshama, כי הפרנסה, פרנסה, ou Tovea Betoch Hayam, il est en train de s'engloutir dans sa propre mer qu'il a créée. Ouais. Et donc, toi, comment tu sors de là-bas? Tu veux arriver sur terre, à pied sec, ouais. Az Sham, Be'etzem, alors c'est là-bas en réalité que tu vas te sortir de ces bilboulim, mais à bilboulim à elle. Az ma zelatzet, Kanes Kmoshamar Abal Shem Tov, Kanes la Teva, rentre dans l'arche. Les Kanes la Teva, ti Kanes la Beta Knesset, rentre dans la synagogue. Ti Kanes les Shiur Torah, rentre dans la Shiur Torah. Ti Kanes les Tfila, rentre dans la Tfila. Ouais. T'es arrivé à bon port. Igata la Makom Anachon. בעניין הדלת שהולכי המדבריות ומה שתמורת זה יהיה במקום יישוב כתפארת אדם לשבת בית הוא נמצא במדבר מקום שאינו ראוי למושב האדם התחתון שנקרא אדם על שם אדם העליון היינו שאינו ראוי לזריעה וקצירה ולכל הפעולות האדם. C'est quoi cet homme là qui traverse aussi le désert? הבן אדם הזה שעובר דרך המדבר שזה מקום מסוכן que c'est un endroit dangereux למה כי אין שם זריעה אין שם כלום il y a rien qui pousse למה אין שם כלום pourquoi il y a rien qui pousse למה אין שם כלום? Il n'y a pas d'eau, il n'y a pas de Torah. La Torah, c'est En Shamaim, כן? זה מקום שומם, זה מקום כביכול של אין קדושה, il n'y a pas de קדושה, c'est pour ça qu'il n'y a rien qui pousse כביכול. ואז הוא אומר, אמנם כאשר אדם עושה את כל התלוי בו לצאת מן המדבר, אז הוא מברך את ברכת הגומל, quand un homme il va tout faire, כן? כדי לצאת מהמדבר, sortir de ce désert-là, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לו, ואז הוא מברך ברכת הגומל, il va faire le birkat al-komel ולכן הוא עושה כל תלוי בו לא בטוח שהוא יצליח עד הסוף אבל הרי לא היציאה מהמצב הלא טוב היא המטרה העליונה כי אם עצם המעמד והעמל עבור זה ירדה נשמה. C'est possible que tu n'arrives pas à sortir du désert אבל השם רוצה לראות מה? הוא רוצה לראות את המאמץ. Il veut voir en réalité est-ce que tu essaies de sortir du désert? האם אתה מנסה לצאת מהמדבר? או שהאם נוח לך במדבר? Ou peut-être que tu es content d'être bédouin. Ouais. אולי אתה מבסוט להיות בדואין. כן. יכול להיות שאתה מבסוט להיות במדבר. האם אתה רוצה לצאת? אבל לצאת מהמדבר זה קשה. Sortir de son propre désert, זה לא פשוט. C'est pas simple. כי בן אדם שחי במדבר חושב שיש רק מדבר. Un homme qui vit dans le désert, il croit qu'il y a que le désert. זה החיים, c'est ça la vie. לא, כשאתה מתאמץ לצאת משם, quand tu fais un effort pour sortir de là-bas, אז השם רואה את המאמץ, Dieu il voit en réalité ton מאמץ, וזה מה שגורם לנשמה עלייה, c'est ça qui engendre la neshama de monter. Ok? אז הוא אומר, וזהו, אז מה זה מדבר? c'est quoi le désert? אם אתם שואלים מה זה הדזר, אבל אוקיי, מה זה אומר מדבר? c'est quoi le désert?
אז למדנו בעני לדודי ודודלי, שמדבר, l'endroit du désert, זה מה? זה כל המחשבות, הדיבורים והמעשים, c'est toutes les paroles, les pensées et les actions, שהם לא להשם אמה, qui ne sont pas pour Dieu. אם המחשבות, הדיבורים והמעשים שלך לא להשם אמה, elles sont pas pour Dieu, אתה חי במדבר. Tu vis dans le désert. Tu vis pas dans le palais. אתה לא חי בארמון. אז תחשוב כמה אתה חושב. Pense à combien tu penses, ouais. ואתה תדע איפה אתה נמצא. Tu seras où tu es. אבל כשהשם רואה, שאתה באמת רוצה לחשוב יותר עליו, que tu veux plus penser à lui, plus parler de lui, plus agir pour הקדוש ברוך הוא, אז זה כבר המאמץ שלך, c'est déjà ton effort. וזהו ברכת הגומל לחייבים טובות שגמלני טוב, דהנה, מכיוון שאדם נמצא בעולם הזה, התחתון שאין התחתון למטה ממנו, הרי כמה שרק ישתדל לעשות את כל התלוי בו, הנה על כל פנים ברובה דרובה אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יהיה חטא. כפירוש הידוע, יהיה חטא מלשון חיסרון, היינו שאי אפשר ברובה דרובה שלא יהיה איזה עניין של חיסרון בעבודתו. Mais comme un homme il est en bas, בגלל שאדם למטה, אין מצב שלא יורד. Il n'y a pas une possibilité de ne pas descendre, qui ou ירד, parce qu'il est descendu. Ou ירד מלמעלה למטה, et donc il est descendu. ou ירד, אז בתוך העולם הדרבה, encore plus quand il est déjà dans ce monde qui va descendre. אז אנחנו יודעים שגם צדיק שחטא, un צדיק qui a fauté, מה זה שחטא, שנפל, שבע צדיק נופל וקם, un צדיק qui tombe et il se lève, אז אנחנו יודעים את הפירוש החסידי, l'explication חסידית, שבזמן שהוא עובר, אמרנו, on a dit, qu'il passe au prochain niveau, הוא עובר כבר למדרגה הבאה, בגלל שיש לו עדיין רגל במדרגה הקודמת, comme il a encore un pied sur l'étape d'avant, אז כשהוא עולה, יש רגל למעלה, il y a un pied là-haut, יש רגל למטה, un pied en bas, נכון? אז זה הירידה שלו. C'est ça la descente d'un tzaddik. כשהוא כבר חלק שם, une partie il est là-bas, אבל הוא עדיין שם. Il est encore dans le niveau d'avant, בשבילו זה ירידה. Pour lui c'est une descente. כי עכשיו מה שהוא מבין, ce qu'il comprend dans l'Eilokut de Kadosh Baruch Hu, זה הרבה יותר ממה שהוא היה, c'est beaucoup plus que ce qu'il était auparavant. אז מבחינתו באותו רגע, זה ירידה. Comment j'ai perçu Dieu comme ça? איך חשבתי על הקדוש ברוך הוא בצורה כזאת? למרות שזה היה גם עבודת אמת, ça aussi c'était un vrai travail, ça aussi c'était un niveau. אבל עכשיו שהוא הגיע זה כמונו, אנחנו גדלנו, on a grandi, מה שהיינו לומדים פעם, ce qu'on étudiait dans la Torah avant, ce qu'on étudie aujourd'hui, רק בפרשה, juste dans la paracha. Je dis, comment j'ai cru que Yaakov, איך חשבתי שיעקב, איך חשבתי בכלל שיצחק, comment j'ai pu penser que Yitzhak, comment j'ai pu penser que Abraham, איך חשבתי שיצחק, qu'Abraham il a rigolé, et Sarah Tzachaka, et toutes ces notions, כל המושגים האלה, שכשהיא למדנו, on a dit c'est bizarre, c'est muzar, ומכרו יוסף, ils ont vendu יוסף, ופתאום הם רוצים אחד להרוג את השני, il veut tuer l'autre, ועשיו ויעקב גונב לו את הברכות כביכול, il lui vole ses ברכות, וכשאתה לומד את זה בהתחלה, tu apprends ça à l'époque, quand tu as grandi dans ta perception, כשגדלת בהבנות שלך, בהשגות שלך, אתה מסתכל על איך אתה מסתכל על הפרשה פעם, tu regardes comment tu regardais la paracha à l'époque, tu dis, ah ouais, j'étais... אבל האם זה אסור? Est-ce que c'est une interdiction? non. הבנת את הפרשה לפי המדרגה שלך אז. אתה compris la paracha par rapport à ton niveau d'avant. עכשיו, זה משהו אחר, c'est autre chose. אז זה בדיוק אותו דבר, הצדיק לא עושה עבירות, הצדיק fait pas d'עבירות. אבל כשהוא עולה מדרגה, il dit, comme ça j'ai cru, ככה חשבתי. זה הירידה שלו, c'est ça הירידה. אז למה הוא אומר את זה? pourquoi il dit ça? להגיד לנו שכולם יורדים, que tout le monde a ces fameux descentes. וכל אחד ואחד מישראל נברא בתוך צדיק, ואמר כולם צדיקים צריך לעשות עבודתו בתכלית השלמות, וכאן שאין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, שיש אצלו איזה חיסרון בעבודה, ובפרט בזמן הגלות בחושר הכפול ומכופל בעקבתא דמשיחא, encore plus qu'on est dans la galoute, dans le חושר כפול ומכופל, dans cette obscurité complètement sombre, la pénombre, avant Mashiach, הנה לכן נקרא האדם בשם חייבים, משום שהוא חייב להשלים עבודתו בתכלית השלמות בלי שום חטא וחיסרון. בגלל זה עכשיו אנחנו אומרים בברכה, הגומל לחייבים. pourquoi Dieu t'appelle הגומל, il a pas dit הגומל לאנשים, הגומל לברואים, הגומל לאדם. pourquoi il crie הגומל לחייבים, à ceux qui sont חייבים, à ceux qui sont redevables, à ceux qui doivent quelque chose. למה השם הגומל לחייבים? כי כולם חייבים. parce que tout le monde est חייב, כי לכולם חסר משהו, parce que tout le monde manque de quelque chose.
il te manque quelque chose dans ton travail. Chasser lecha mashu ba'avoda shelcha klap Hashem envers Dieu. אז כולם בעצם יורדים בשביל להתקדם. ומצד החיסרון שבו אין ביכולתו, מצד עצמו לצאת ולהתגבר על דלת אין בתכלית השלמות, אלא צריך לעזרה לקדוש ברוך הוא, ובגלל זה אנחנו מברכים על ארבעת הדברים האלה. C'est quatre choses. להיות מבולבל, que tu es embrouillé avec ta tête et avec ton cœur, עם הראש ועם הלב שלך. אתה נמצא בבית סוהר, אתה en prison, של היצר הרע, du יצר הרע, שאתה בים, אתה שוקע בתוך הפרנסה, אתה complètement embrouillé par ta פרנסה, ואתה נמצא גם במדבר, et en plus de ça, tu es dans le désert, כי אתה לא חושב רק על השם, parce que tu penses pas seulement à Dieu, אז הוא אומר, מצד עצמך, toi seul, tu peux pas t'en sortir. אתה לא יכול לצאת לבד מזה. אז בגלל זה אתה אומר, הגומל החייבים טובות, שגמלני טוב. השם בא ורואה שאתה מתאמץ לצאת משם, Dieu il voit que tu fais un effort de sortir de ces quatre catégories-là, Dieu vient t'aider. השם il t'a mis là, השם שם אותך שם, הוא הוריד את הנשמה, exprès, בכוונה. On a dit quoi au début du shiur? Lirot et amamatz, pour voir ton effort. Est-ce que tu veux t'en sortir? Azim Hashem roez, si Dieu voit ça, Agomel achayavim tovot, shigamalani tov. Archav ani ozar lecha. Maintenant je t'aide. T'es chayav, t'as chayav, mais je viens de te sortir. אז זהו, אתה מנוסח ברכת הגומל החיים טובים שגמלי טוב, כי עצם העניין שלו היה יכול לעשות את העניין בעצמו בתכלית השלמות מורה שהוא חייב, ולכן אומר לשון גמלני, לשון של גמילות חסדים, שניתנה הקדוש ברוך הוא באופן שיוכל לשלם את חובו ולעשות לו יתברך דירה בתחתונים. זה quoi גומל החייבים, גומל מלשון גמילות חסדים, הוא גומל איתך חסד, יפה איתו דיו חסד, devenir te chercher, devenir t'aider. אז מה הוא מבקש ממך? בעצם הוא מבקש ממך רק את המאמץ. Il demande de toi en réalité que l'effort. Hein? Il n'y a pas une contradiction? En עכשיו סתירה? מצד אחד אתה אומר לי, תעבוד. Tu me dis travail, d'un autre côté tu me dis, אתה חייב, אני בא לעזור לך, בלעדיי אתה לא יכול לעשות כלום. Je viens t'aider parce que sans moi tu peux rien faire. Hein? Hachem עושה גמלני, regardez ce qu'il dit le rabbi, הגומל החייבים טובות שגמלני טוב. Malgré que c'est Hachem qui t'a fait ton travail, שהשם עשה לך את העבודה, הוא מחשיב בשביל המאמץ הקטן שלך, par ton petit effort, il considère que c'est toi tout seul qui est sorti. Hachem מחשיב שאתה יצאת לבד. שגמלני טוב. Il te fait, allez, c'est pas grave. C'est moi qui t'ai aidé, אני עזרתי לך, אבל שלך, c'est pour toi. כן? כמו אבא. Comme un père. Il fait tout à son fils, il fait tout pour son fils, עושה הכל בשביל הבן, ואומר לבן, יאללה, קח, הלקוח הזה, שילם לך, קח, זה בשבילך, mon fils, ça tient français pour toi, mon fils. Mais papa, c'est toi qui a הכל טוב, prends, קח. J'ai vu, pourquoi il dit קח? למה הוא אומר קח? כי הוא ראה שהוא עבד. Il voit que son fils, il a fait un effort. Il voit que son fils, il a fait quelque chose. Il est venu au rendez-vous. Ou bas la avoda, ou bas la bgisha, ou bas la zé. Abba Sagarakol, c'est le père qui a tout fermé. Mais il dit à son fils, tiens, c'est pour toi. Zé bijvilcha. Kiraïti, je suis ta matzta. J'ai vu que tu as fait un effort. אמנם אף על פי כן אומרים שגמלני שעניין נקרא לשמו משום שאין זה באופן נעמה דכיסופה חס ושלום שהרי ההתחלה הייתה על ידי עבודתו והבא לתאר מסייעין בידו. Dieu il a mis un clal, celui qui veut se purifier on l'aide. Celui qui veut se rendre au contraire, pareil. T'as רוצה לתאר את עצמך, t'as juste envie d'être pur, Dieu il va te purifier. Ton esprit, הראש שלך, המחשבות שלך, tes pensées, tout. Tu veux, il faut vouloir. זה המאמץ שלך, c'est ça ton travail, c'est ça ton effort. ועל ידי מעשינו ועבודתנו באופן כזה שזה שייך בכל יום ויום בעבודת האדם לקונו בהתחלה כשקם משנתו דאז הנשמה באפו. Et ça commence depuis le moment où il ouvre les yeux. צריך ללך לבית הכנסת, il doit aller à la synagogue. עבודת התפילה, pas seulement pour aller à la synagogue, עבודת התפילה, prier. Pas seulement parler, prier. כן? מבית הכנסת לבית המדרש. Et ensuite, comme on a eu le mérite de faire
aussi de sortir de la synagogue tout de suite, étudier, l'ilmod, l'imouda Torah, et ensuite les mitzvot, et tout ça avec une grande simcha, d'aliéder שלושת עמודים מלאי העולם עומד, וקיים הם העולם קטן זה האדם בין העולם כולו סביבו, שמתקנים אותו לתקן עולם במלכות שדי, על ידי משיח צדקנו. אז על שלוש דברים העולם עומד, il y a trois choses sur quoi le monde tient, Torah, Avoda, Gmilut Chassadim sur la Torah, sur la prière et sur les mitzvot. Gmilut Chassadim, c'est l'action des mitzvot, c'est tout ce qu'on fait. ואז אומר, מה זה העולם? זה העולם הקטן שלך. העולם שלך הקטן, toi, le petit monde, ton petit monde, sur quoi il tient? J'ai la flemme, je suis fatigué. אני עייף, אין לי כוח. J'ai pas la force. קודם כל, השם נותן לעייף כוח, Dieu il donne la force. אמרנו לא לעייף. Pas au fatigué, la yaef. Dieu donne la force à celui qui se fatigue. On dit qu'il ne faut pas se fatiguer. On n'est pas fatigué. Anoten la yaef koach. Dieu donne la force à celui qui se fatigue. Il donne bidouk. Celui qui est fatigué, il attend que Dieu il le réveille. Il sera encore plus fatigué. Anoten la yaef koach. Fatigue-toi, je t'aide. Titayef. Ani bal azor lecha. אז il dit, העולם הקטן שלך, אתה רוצה להיות עייף, אז תהיה עייף. Tu veux être fatigué, reste fatigué. העולם שלך עומד על תורה, תפילה, גמילות חסדים. Ta vie, ton monde tient sur ça. Si tu pètes un des poteaux, אם אתה שובר אחד מהעמודים, אז אל תתפלא, ne sois pas choqué que ta vie elle est un peu ככה. אז השם בטח נותן והוא רוצה לתת, אז אנחנו צריכים לדעת, כשמרגישים קצת זעזוע, quand on trouve que dans notre vie ça bouge un peu trop, זה הזמן לחשוב על התפילה, על העבודה, על התורה, על הגמילות חסדים, על איך אנחנו מתאמצים, comment on fait des efforts, un petit effort. מאמץ קטן, לצאת מהמדבר, sortir du désert, לצאת מהים, sortir de la mer, לצאת מהחולי, sortir de la maladie comme on a dit, ולצאת גם מהבית סוהר, sortir de la prison, השם עוזר. והכל מסתדר. Et tout s'arrange. והנה ההוספה זה במעשינו ועבדתנו ממהרת עוד יותר, שיהיה גם על אני טוב, טוב האמיתי וטוב הגלוי, טוב הנראה והנגלה בגאולה האמיתית והשלמה, על ידי משיח צדקנו, et quand on va travailler de cette manière-là, כן? אז בטוח שמשיח יגיע תכף ומיד ממש. Voilà pour ce soir les amis.